כשהרובין הודים יצאו לקרב המוסדות הגדולים של וול סטריט, קרב שהתנהל על מצדות כגון המניות של גיימסטופ ו-AMC, הם יצאו לחזית מבסיס האם שלהם, פורום וול סטריט בטס ברדיט, ולפורום הזה יש שפה משלו. WSB, ראשי התיבות של שם הפורום, שבעולם של אימוג'ים וקיצורים, תפסו מקום של כבוד גם ברשתות החברתיות האחרות, וגם בתקשורת הממוסדת. YOLO, You only live once, חיים רק פעם אחת, מתייחס ברדיטית למניות שמשתמשים רואים בהן פוטנציאל לרווח של יותר מ-20% בתוך פחות משבועיים. אפשרות נוספת להכריז על יולו היא לדווח על פוזיציה משמעותית שהמשקה תפס במניה, בהיקף של לפחות 5% מתיק המניות שלו. ממסטוק, מניות מם, פופולריות בקרב צעירים ונוטות לתנודתיות גבוהה, לרוב אלה מניות עם בסיס כלכלי רעוע, אבל פוטנציאל לצמוח. דיימונד הנדס, ידי יהלום, כמו במשחק קלפים שבו אתה אול אין, גם ידי יהלום מסמנות למשתמשים האחרים שאתה מתכוון להחזיק בפוזיציה שלך עד לקו הסיום. To the moon, אנחנו בדרך לירח, וכמה שיותר אימוג'ים של טילים מבהירים כמה אנחנו מאמינים שהמניה תגיע לשם. Tendies, כינוי לעוף רך, ובהשאלה מתאר רווחים צפויים לעסקאות. תחזיקו את המניות, אל תשכחו את הטנדיז. Stonks, שילוב של המילים Stocks ו-Stink, שהחל כמם כבר ב-2017, אבל תפס תאוצה בשבוע האחרון כדי לתאר את המניות החמות. בג הולדר, כי בסוף כל פוזיציה בהשקעות, לצד המרוויחים יש גם מפסידים. ובג הולדר הוא משקיע שהפסיד בגדול על הפוזיציה. זה שנשאר עם התיק. פאפה מאסק, בעולם שבו קהילות מחפשות מנהיג רוחני, אילון מאסק, מייסד טסלה, הוא האלוהים של WSB. אם הגעתם עד לכאן, רק נגיד שההשקעות שמתפרסמו בפורום של רדיט נחשבות מסוכנות במיוחד, ולא מומלצות לבעלי לב חלש או בינוני. ועוד דבר קטן. הנה טיפ מאיתנו. בדרך כלל בשוק ההון, כשמשהו הופך לקונצנזוס וכולם מדברים עליו, זה אומר שהרווחים הגדולים ואלה שעשו אותם כבר מזמן לא נמצאים שם. הם עברו למקום אחר. אז תיזהרו שלא אתם תהיו אלה שנשארים עם התיק. שיהיה בהצלחה, ושכל ההשקעות שלכם יהיו... וגם...